בדיוק זאת השורה, רעידת אדמה של ממש באיראן. לאחר החיסולים הלילה אנחנו מפרסמים שהנשיא פזשקיאן שוקל להתפטר מתפקידו. מוקדם יותר שוחחתי עם גורמים בסביבתו של פזשקיאן והם אמרו לי כך: ישנו זעם חריג מצד הנשיא על משמרות המהפכה. ההתנהלות שלהם נתפסת כמופקרת ופזשקיאן אף טוען כי הם לא שמרו על אל-עריג'אני כנדרש. לא מדובר רק בכשל אלא במהלך מכוון שנועד להוביל לחיסולו. בעקבות החיסול פזשקיאן שוקל להתפטר והוא אף ביקש להיפגש עם המנהיג העליון מוצ'טבה כדי להציג בפניו את הדברים, אך נענה כי בשלב הזה פגישה כזו אינה אפשרית. מגי, הדברים שאני מביא הערב הם מתחברים יותר מכל החשיפה שהבאנו בשבוע שעבר על המחלוקת במשטר האיראני. משמרות המהפכה נגד אל-עריג'אני. להזכירכם, משמרות המהפכה חשפנו כאן שכבר הכינו תיק חיסול על אותו אל-עריג'אני ועל אחיו סדק. אז לא מן הנמנע שמשמרות המהפכה מאושרים מאוד מהחיסול היום של אל-עריג'אני, ואפשר להגיד היום ב100%. משמרות המהפכה שולטים באיראן. מוצ'טבה חמינאי, המנהיג העליון, הוא הבובה של משמרות המהפכה. איראן עוברת לשלטון צבאי וקיצוני שכנראה לא ייכנע לעולם עד למהפכה במדינה שאותם יובילו האזרחים, שאנחנו מקווים כבר היום מהערב, והעזרה כנראה תגיע מישראל ומארצות הברית.